דוד איתנו? כן. אוקיי. לא, קשה לו לצפות, קשה לו, באמת, הוא בקושי וראה את הסרטון הזה. אני מתאר לעצמי שזה קשה, דוד. זה קשה לנו לראות, אז בטח לך. אתה יכול לספר לנו מה קרה אחר כך? לא לקחו אותי, פשוט תחנת משטרה, לא קיבלתי טיפול רפואי. לא קיבלתי טיפול רפואי. אני הקלתי להם שם, אבל התפרפרתי במשך 40 דקות על הרצפה, עד שהגיע מדע. מתי שקיבלתי... נחקרתי רק אחרי כמה שעות, והתעלפתי שם, ומתי שלקחו אותי למדע אחרי כמה שעות, אני כל כך סברתי שם, שאמרתי להם, אני כבר לא יכולתי, אני עומד למות. אני עומד למות. צעקו להם, אלה שהיו איתי בתא מעצר שם, צעקו להם, הוא עומד למות. הוא עומד למות, לא יחסו אליי חשיבות בכלל. אחרי כמה זמן שחררו אותך? מה, בכולל, הכל? כן. ארבעה ומשהו ימים. ארבעה ימים היית במעצר? הוא עלה לבית משפט, אדוני. אתם מהליכים, אתם מהליכים, כאילו. זה היה בהתחלה על חבישה, אי חבישת מסכה? על מה היה? זה התחיל. על מה, באיזה עילה... חבישת מסכה. על חבישת מסכה העלו אותך, היית במעצר ארבעה ימים? מסכה, מסכה. אחרי זה זה בטח התפתח לתקיפת שוטר. זה תקיפת שוטר? אני לא איימתי, אני לא קיללתי. כלום ושום דבר, הם פשוט רצו להכות אותי באכזריות. אין פה ספק בכלל, רואים את זה בסרטון, שהצאתי תעודת זהות, והתחננתי בפניו, תיקח תעודת זהות, אמרתי לו, למה אחי, למה? למה? מה יש לך? קח תעודת זהות. למה? אני אזרח תמיד במדינת ישראל, שעובד, קם בבוקר, סיימתי לימודים, הכל, למה אני צריך לעבור את הדברים האלה? למה? למה אני צריך לעבור את הטראומה הזאת? למה? אחרי כמה זמן ראית עורך דין? כמה שעות, כמה שעות. ועם העורך דין הזה הגעת לבית משפט ושם עצרו אותך לארבעה ימים על ה... כשהעילה היא תקיפת שוטר? בדיוק, בדיוק, כן. אומרים שאני תקפתי שוטר. אני תקפתי שוטר, אני אין לי תיקים במשטרה בכלל. אין לי כלום. מה עשיתי? דוד, תרגיש טוב. תודה רבה לך. תודה לך את זה. תרגיש טוב, וכמובן אני עם הדבר הזה עכשיו בבירור, כמו שאתה אומר, במח"ש, אנחנו נשמע גם את האמירות של המשטרה ביחס לזה. תודה רבה שהיית איתנו.